שיעור מספר 8. שלום וברכה לכל המאזינים. אנחנו נמצאים בחג הסוכות, זמן שמחסנו. השם יזור שהמילים האלו יביאו וישפיעו שמחה לכל החג, לכל השנה ולתמיד. בסייעתא דשמיא. אני יתחיל אולי בסיפור אחד שהיה לי ממש ערב סוכות, וכמו שאני אומר תמיד, שנשתדל ללמוד מה שאפשר ללמוד מזה, אבל כן אולי מתחיל עם המשך לסיפור שהוא, את החלק הראשון אני חושב סיפרתי לכם, ורק נמשיך עם החלק השני. וככה בצורה הזאת נחל בסייעתא דשמיא, ללמוד מה שאפשר בסייעתא דשמיא מזה. סיפרתי לכם שהייתי, אין לך כמינה איפה הייתי, וקיבלתי זוג שהם עובדים באיזה סוג עבודה, בגלל המצב, אז נהיה קצת דליל ללקוחות, ואז הגיעו למצב שבעצם, נגיד, מכמה שמרוויחים, אולי 10% יש להם עכשיו. בקיצור, באו, מה עושים? מה התפקיד שלהם? ומה אפשר לעשות? מה צריך לעשות? בדרך כלל, אני אומר כל פעם, שחלק גדול בוא נגיד אפילו יותר מזה, העיקר, כל העניין של הפרנסה, זה הרבה הרבה תלוי באיך מדברים, במה מדברים. וכשבן אדם חי, שאכלו זה רבוינו שלנו ולא סומך על אמצעים, אז אוטומטי שום דבר לא משפיע על המסף שלו, כמו שמובא בחוי וסלבובס. אז בדרך כלל אני, בסיפור, כשבן אדם מספר לי, אני מנסה לשמוע כמה שאפשר, כדי לגלות איפה בעצם תמון הבעיה ומה אני יכול לעזור. הרי להביא כסף אני באמת לא יכול. לשמוע אותם כמה שאפשר, השם יעזור שנוכל הלאה להיות שליח, זה מה שאני משתדל לעשות כל פעם. בקיצור, הם מספרים את הסיפור שלהם, אז הם מתחילים לספר, שבעצם מיד בהתחלה, מיד אחרי פורים, אז לקוח אחד או שתי לקוחות הפסיקו לבוא, ואז מיד אחרי פסח התחילו להיות בלחץ, ומה יהיה, ומה יהיה אם יפסיקו לבוא, ומה יהיה. לאט לאט עוד אחד הפסיק, ועוד אחד הפסיק, ועד כדי כך שכבר כמה לקוחות הפסיקו, ואחר כך נהיה יותר גרוע, וזה, עד שהגיע המצב עכשיו שממש אין להם, ומה הם יכולים לעשות. בקיצור, אני אמר אז מדבר אחד, מהדיבורים שלהם, כמו שהם אומרים לבד, ושהם אמינו שכל הפרנסה שלהם מגיעה מהלקוחות A. ואז התחילו באמת לפחד, מה יהיה אם הלקוחות לא יגיעו? ואז לא יהיה להם פרנסה. אז מה באמת קרה? זה מה שקרה. זה מה שכתוב בכל יוסל גובלס, כשאדם מאמין באמצוי, שזה מביא לו פרנסה, ואם האמצוי לא יהיה, אז לא יהיה לו פרנסה. אז זה מה שקורה. בקיצור, לדעתי, אמרתי להם, מה שרבוין שם רוצה ממכם, שתתחזקו באמיני, פשוט תתחילו ללמוד שיעור כל יום, חובות הלבבות, שער הביטוחים. ואז גם שערים אפשר ללמוד, אבל שער הביטוחים שייך כלפי המצב הזה, ואז לראות באמת, להתחזק באמיני, ולדעת שהכל מאיתו יבורך, ולראות את הטוב בכל דבר, וכמו שמובא, הרבה אומרים את זה בשם לבביץ', אבל הרבה אומרים את הוורד, ומרתו אייטייב, אייטיבימו, כשבן אדם אומר טוב לי, אז בסייעתא דשמיא באמת הרבה שם אומר, אני אראה לך מה זה טוב, ומרתו אייטייב, אייטיבימו. ואז בסייעתא דשמיא, אז יש שפע. הרי לא קרה, אין לך כמיני, הרי הפנוי של רבוין שמביא, אין לך כמיני, אם זה לדעי המצוי הזה, או לדעי המצוי שני, הרי הפנוי שזה מגיע ממנו, ומאי לאין לך כמיני, אם כן מגיע לקוחות, לא מגיע לקוחות, לדעתי זה החלק שהם צריכים להתחזק, במיני ביטוח. מה יהיה ההמשך? אני לא יודע. עבר חודש מאז,
ואני מקבל טלפון מהמזכיר של המקום ההוא, שהם מחפשים אותי, המשפחה הזאת. אני מתקשר אליהם, ואז הם מספרים לי, קודם כל, שבסייעתי לשמע מי אז, הם לומדים כל יום, חברי זה, חוי וסלגו, ושאר הביטוח. וחז זה השם קלסוני, נגמר החודש, קיבלו מקום שלא חשבו לרגע, בקיצור, סייעתי לשמע יהיה אותו סכום כסף שקיבלו כל חודש, נכנס לבנק שלהם כל הסכום בבת אחד. אז הם רוצים להגיד לי, את הסייעתי לשמע יהיה שהם ראו במו העיניים, איך זה עובד? ואז חיכו שאני אגיב, וואי, זה. אמרתי, מו, חבד השם קליסומני, אבל לא היה לי את הפעיל העצום. אז הוא שאל אותי, אבל מה אתה לא מתרגש? אמרתי לו, אני אגיד לך, מה אני כן מתרגש? מדבר אחד אני מתרגש. הרי כמה פעמים שאמרתי לכם כבר את זה, שבעצם אנחנו פה בובות. אף אחד לא יודע למה באנו לעולם הזה. מה התפקיד שלנו עכשיו? כל אחד יודע שבאנו לפה להיות שליחים ולעשות את הרוצן של השם, לעבוד כדי שבסייעתא דשמיא נוכל לקבל פה זה סך הכל החונה. אף אחד לא חושב שהגענו לפה כדי לקנות דירות. ואף אחד לא חושב לרגע שבאנו לאכול ולשתות. באנו לפה בעצם לעשות את הרוצן של השם. ואז כשבן אדם מגיע למצב שהוא עושה את הרוצן השם, אז זה התפקיד שלו. אז החלק הזה שאתם בעצם לומדים חוי וסלבו ושאר הביטוח, לפעמים זה סך הכל תירוץ, הרבה שם רוצה, כל העניין שהרבה שם מבין ניסיונית, כדאי שאנחנו נתחזק במיני. ואם הגעתם לנקודה הזאת של ללמוד חוי וסלבו ושאר הביטוח, אז כבר הגעתם. כבר הגעתם. זה בעצם הנקודה העיקרית. וברגע שהגעתם, זה בעצם התחנה. שם הגעתם, כמה הייתם צריכים להגיע, ושם הגעתם. זה שבסייעתא דשמיא נכנס לכם אותו סכום כסף, זה פשוט, כי בן אדם חי במיני ביטוח, אז זה פשוט ככה. וכל אחד שחי ככה, רואה את זה במו העיניים, שככה זה עובד. אז במילא, אין פה אפילו שאלה. אז קודם כל, זה החלק הראשון שצריך לדעת את זה, שבעצם שחיים איתו, יש סייעתא דשמיא אדירה. אבל אני אולי אתחיל בסיפור שרציתי לספר לכם, אולי זה לא יהיה אנשים שיהיה להם האורס הזה, לפעמים באמת אני מקבל האורס בטלפון, זה טוב מאוד, מותר להגיב, ואני אנסה כמה שאפשר להסביר בסייעתא דשמיא, שיהיה נכון איך לקבל את זה גם. בקיצור, מגיע פה באמת אחד שיש לו משפחה גדולה מאוד, ומראים לי, עושים חשבון, מרוויחים כך וכך, ולפי החשבון שלהם, לא די להם. קיצר, נכנסתי לפרטי פרוטים, התחלתי לחשב בהם, כמה עולה זה, כמה עולה זה, כמה עולה זה. הגענו לנקודה של נושא של המחייה, שנראה שעולה להם כמעט, אפשר להגיד, כפול שלוש, או אפילו יותר, ממשפחה נורמלית. אני שואל אתם, כמה ילדים יש לכם? אז הם מתחילים להגיד לי, קיצור, לפי החשבונות שאני מכיר, זה לא מתאים בכלל. צריך להגיד שיש פה ילדים נשואים, וגם הם קונים בשבילהם אוכל, וזה, וין. פה נצרתי. אמרת, אני לא מבין. אתם נותנים היום לילדים הנשואים, על החשבון שלכם, קניות של אוכל? מה אלה מגיעים אליכם לאכול? זה, מי שמגיע לאכול, טוב מאוד. אבל אתם נותנים לזוגות לקנות על החשבון שלכם מאיפה זה בא. למה? ואז, מה שנודע לי פה, זה חלק העיקרי שעל זה אני רוצה אולי עוד מעט נגיע לזה. אני אמרתי להם דבר ראשון, לדעתי, מי אומר שהתפקיד שלכם בתור הורים לתת לילדים הנישואים שלכם? מי אומר שזה התפקיד שלכם? אז התחילו להגיד מה זה נקרא, אנחנו הורים ורוצים לתת לילדים, זה הרגשה טובה וזה. אמרתי להם, קודם כל, א' בייס, שמעתי את זה פעם מהאילי גריז'נר, שמספרים שהוא חיתן אחד מהילדים שלו. אחרי החתונה, אז לדע כמה זמן אחרי זה, הילד שלח לו מכתב לאבא,
לצדיק מריז'ן, צדיק הקודש מריז'ן, הוא כתב לו שהוא צריך, שישלח לו, שיעזור לו, הוא צריך כסף. אז הוא כתב לו בחזרה, הוא לא אבא שלי וסבא שלך. הקודש ברוך הוא לא אבא שלי וסבא שלך. אתה רוצה שאני יבקש מהרבוים שיתן לך? במקום זה, אתה לבד יכול לבקש ממנו. מה מסרף כמסיפור הזה? מה לומדים מפה? אנחנו מחתנים את הילדים שלנו בסייעתא דשמיא, אנחנו סך הכל שותפים בעסק הזה. מי שיש לו את הכסף, זה לי הכסף, לי עזור, אומר הקודש ברוך הוא. אני אומר את זה לפעמים, להרבה זוגות, אם הרבה שם רוצה שתיתן לילדים שלך, הוא ייתן לך בשפע, ויהיה לך גם לתת לילדים שלך. אבל אם הוא לא רוצה, אולי הוא רוצה לתת להם ישירות. ואני יכול להגיד לכם, בודי כמניסה, כל הילדים האלו, שבסייעתא דשמיא, הפסיקו לקחת מהורים, קיבלו הרבה יותר. וזה פשוט. אומרים הרי שהיה איזו בדיחה, שהיה יהודי ששלח מכתב לדואר, הקדוש ברוך הוא, שהוא צריך איזה סכום כסף אדיר. אז אחד שמע מהדואר, פתח את המכתב, רק איזה מכתב, הראינו, צחק. אז הוא כתב שם שהוא רוצה 10,000 שקל, הוא שלח לו 5. בקיצור, הגיע, הוא ראה את הסכום כסף הזה, היהודי התמים הזה, הוא שלח בחזרה מכתב לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, אבל תשלח דרך הדואר, פשוט הם מורידים חצי. וזה בעצם האמת בזה. ברגע שזה עובר דרך ההורים, אז הם משליחים, ואז לפעמים הם מורידים. אם זה מגיע ישירות לילדים, ישירות מהרבויים שלהם, מקבלים הרבה יותר. אז אם אנחנו מדברים קודם כל לתועלת הילדים, זה בוודאי שלא צריך להגיע להורים. וזה לא שום אינטרס אין בזה. אני יכול להגיד לכם אישית, כמה ילדים התבגרו בזה שהפסיקו לקחת מהילדים. חוץ מזה, שאני ראיתי משפחות שנקימים מילדים שקיבלו מההורים שנים אחרי החתונה, ילדים אלו שלא קיבלו, הילדים אלו שלא קיבלו, גם התבגרו וגם מרוויחים וגם מצליחים. בקיצר, לומדים לשמור על כל שקל. אם למדים אותם מיד אחרי החתונה, תשמור על הכסף שלך והשם עוזר לך, והם צריכים לשמור באמת על הכסף. אולי פעם אחרת לדבר על עצם הדבר הזה, כמה זה לא טוב, עצם הדבר הזה שמכניסים לילדים שצריך לתת להם. אני יודע מהגבירים שאני מכיר, שהוא בעצם מיד אחרי החתונה לא נותן להם ילדים שלו כלום. הוא לא נותן להם כלום. הוא בעצם מפסיק לתת להם מיידי. ברגע שמתחתנים, אפשר לאכול אצלו כמה שרוצים, אבל לקנות על החשבון שלו, אין כזה דבר. אין כזה דבר, הוא לא נותן. וראיתי באמת שיש בזה פלוס גדול מאוד, שבעצם הילדים האלו לומדים לשמור על כל שקל. הם יודעים אין לחיות בלי חשבון. הם צריכים לדעת, לחשב כל דבר. ואז ברגע ראשון הם נכנסים לשבום כזה של לשמור על כל דבר ולא לחיות בלי חשבון. זה כלפי ילדים, זה פלוס מאוד מאוד גדול, אבל אפילו כלפי ההורים. הבדיחה פה היה שהם מספרים לי, הזוג הזה, שחלק גדול מהכסף זה מגיע מההורים שלהם, ויש להם אותם על ההורים שלהם שלא נותנים להם די. אז אמרתי להם, אני לא מבין. אתם צריכים ההורים שלכם, ואתם רואים כמה קשה להורים שלכם, ואתם עושים אותו דבר לילדים שלכם, וקשה לכם. אז מי אמר את, מי צריך את זה? למה אתם צריכים לבקש מההורים שלכם, ואתם צריכים לתת לילדים שלכם? תחיו אתם במה שיש לכם, וילדים שלכם תחיו במה שיש להם. אם הרבוי שמרצה, ייתן לכם כסף להשפיע עליהם. אם לא, אין לכם די, אז לא צריך. זה בעצם, כן, אבל קשה לנו, אנחנו רוצים. אז הסברתי להם דבר אחד, וזה חלק גדול מהחיים. הבן אדם שחי עם הרבוי שלו, חי עם טוירדיק, הוא יודע שהחלק הזה זה לא קשור לרגש. הרבוי שלו עושה לנו דברים, זה לא קשור בכלל לחלק הרגש שבן אדם מרגיש. זה תלוי בעצם... הבן אדם הזה, ברגע שהוא לומד,
בן אדם ברגע שהוא לומד שבסייעתא דשמיא, כמה שרבי שם רוצה לתת לי, הוא ייתן לי, וזה לא קשור, וזה לא קשור בכלל. כפה מה אני מרגיש, זה לא הרבוינו של אילום. רגש זה לא קשור, רגש זה שתי דברים, יש רגש ויש רבוינו של אילום. אם הרבוינו שם נותן לך כסף לתת להם, טוב מאוד. אם הוא לא נותן לך כסף לתת להם, אז זה לא התפקיד שלך. אם זה לא התפקיד שלך, אז אל תיתן, אל תתערב. אם אתה חושב שהוא צריך לתת לך, לתת להם, תבקש ממנו. ואם הוא לא נותן, אז זהו, אז זה התפקיד שלך. אז זה לבד, אולי אפשר לפיס, הרי הגימור מביא בבליזורי, שלוסי תלובוי, ככה הגימור מספר, זה בבליזורי דף ג' ומד א', הגימור מביא ככה, שאומר, ולוסי תלובוי, כתוב, כל הגויים יגיעו, ואז כתוב ככה, עומרי לתונוב, רבוי נשלילום, תנו לוני מראש ונסנו, אומלם הקודש ברוכי, שויטים שבוילום, מי שתורך בערב שבס, יאכל בשבת, מי שלא יתורך בערב שבס, מה איך הוא יאכל בשבת? אלא פלפרחן, מצווה קלה יש לי בסוכה שמו, לכי ועשי אותו, כך הוא אומר הגימורי. ומה יקרו להם יצא קלה? שמדלז בחיסורון כיס, מיד כל אחד ואחד נוטל והולך ועושה סוכה בראש גגוי. וקודש ברוך היא מגדיר עליהם חמה בתקיפת תמוז, וכל אחד ואחד מבעד בסיכתו ויוצא שנאמר, ננקטו אסמו יצרי סיימוי, נשליחו ממנה בסיימוי. אז הגמור השואל מגדיר, ואומר סיינה קודש ברוך היא בואו בטרינר בריאוי סוף, בשים, ויצרו אינם מזימנין, דמר שלטיב אסתם, ניזאת חג אבא ולצערי. אז הגמור השואל ומרו במצטעה פוטו ונסיקה. אז זה עונה הגמור, אני דה פטור, ואיתם מי מבעץ. מיד הקדוש ברוך יושב ומשחק עליהם. שנאמר, יושב בשמיים משחוק. בקיצור. אז יש פה כל מיני דיוקים. דבר ראשון, מה בעצם... מיצו סיקה שזה מיצו קלה, דבר אחד. דבר שני, כתוב נוטל והולך וכל אחד עושה סוכה בראש גגוי. מה העניין בראש גגוי לעשות סוכה? אולי גם נוסיף על זה, הגימור, זה מדרש, מדרש אומר, רישן, מה זה רישן על תזבוב, על תזבוב בחודש? אז הגימור, אז המדרש אומר, זה רישן לחשב מבוינס. אז גם כולם שואלים מה זה רישן לחשב מבוינס, אבל חשבתי, אולי, ברמז אפשר להסביר ככה, בוודאי זה כתוב, אבל ברמז אפשר להוסיף. כתוב בעצם ש... ראש השונה כולנו עושים תשובה, עם כיפר, ואז הבן שלו מוכל לנו עם כיפר, אנחנו נים בעלי תשובה אמיתיים, ואז מה עושים? כדי שבסייעתא דשמיא לא יקרה מצב, אנחנו חוזרים למה שעשינו ועוד פעם לעשה אותו דבר. אז זה הרבה שנותן לנו סוכות. סוכות זה הזמן שכל אחד מתחיל לחשוב מה עשיתי, איך אני לא חוזר, אבל איך באמת אפשר באמת להפסיק עם דברים שעשית עד היום ולהשתנות. אז רבוינו שלום נתן לנו מצווה סיקה. מה זה מצווה סיקה? רבוינו שלום אומר לנו, יש לך כל מיני דברים שקשה לך להפסיק עם זה. אתה חי איתו. בוא ניקח דוגמה, בן אדם שהוא כל הזמן כועס, יש לו ניסיון של כעס. אז הגמור כבר אומר, היי מרצה מסעוד בשעה סקסוי. אי אפשר לרצות את הבן אדם בשעה שהוא כועס. מתי הזמן שאפשר כן לדבר איתו על כך? כשהוא רגוע. כשהוא לא נמצא בזמן המסיום, בזמן שיש לו ניסיונס, ולא יעזור כלום מה שאתה תדבר איתו. האופציה היחידה הוא, כשהוא לא נמצא ליד המקום שזה מכיס אותו, ואז בסייעתא דשמיא,
אפשר כן לשנות אותו, להכניס בו כל מיני דברים, ואז הוא מסכים לשמוע. כשאנחנו נמצאים בתוך הבית, כשאנחנו נמצאים בתוך החיבור הזה עם הבית, עם כל הטוויס, עם כל הקניות, עם כל הכל, לא שייך לפעמים להגיד לבן אדם, תפיק, באמצע, למה לא לקנות, רוצה לקנות, כשהוא רואה דברים, ואת אומר לו לא לקנות, זה הכי קשה לו. יש היצעה הכי פשוטה. מה היצעה הכי פשוטה? פשוט לצאת מהבית. כתוב בשערי ציון, בסימנים, והוא, אם אני לא טועה, הוא מביא, שבן אדם צריך ללכת בדרך הממיצה. אז מה היצע? מה ידע? מה כן לקנות, מה לא לקנות? אז הוא מביא שער בשערי ציון, שהאופציה הכי טובה, הוא כשבן אדם יבדוק, כשאומרים לו, כשאומרים לבן אדם שיקנה אוכל בשביל משפחה אחרת, שהוא צריך מהכיס שלו לתת למשפחה הזאת אוכל, כמה היה נותן לו? זה בוודאי שלא היה נותן את אותו סכום שהוא מוציא בשבילו. מה הסיבה? לשני הוא מבין שהשני כן יכול להסתדר עם, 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 עם דברים יותר פשוטים, יותר קלים. לעצמו הוא מבין שהוא צריך הכי טוב, הכי הרבה, אבל השני הוא כן מבין שהוא צריך לצמצם. אותו דבר כלפינו. כשאנחנו נמצאים בבית ואומרים לנו כל מיני דברים, תפסיק ותפסיק ותפסיק, קשה לנו, באמת קשה. הרבה שאומר לנו, העצה הכי טובה הוא, שפשוט מאוד, במקום שתהיה בבית מחובר, תצא אחרי יום קודש, אחרי יום כיפור, שבאמת עשית תשובה, ואתה לא רוצה לחזור למה שעשית, תצא מהבית, אז תהיה מחובר, 7 ימים תצא מהבית, תצא לגמרי מהבית, אולי זה הרעיון של רויש גגוי, פשוט לצאת, לא להיות מחובר בכלל לבית, תחיה ערי, ואז שמה תתחיל לבדוק את כל מה שעשית, ואז לאט לאט כשלא תהיה מחובר, תיכל לשנות ולהתחרט על, על, על הדברים שעשית. וכל הקבלות, כל הקבלות האלו, אתה יכול לשנות כשאתה לא בבית. זה הכל תלוי בסייעתא דשמיא, ברגע שלא תהיה מחובר בתוך הבית, רק תהיה מנותק. ואולי זה הרעיון של ראשון לחשבון אבוינס, שבעצם זה הזמן של הבדיקה, של החשבון, לעשות את החשבונות האלו. ואיך אני מפסיק איתם, זה הזמן של סיקס, זה הראשון לחשבון אבוינס. שעכשיו, בזמן שאתה מנותק מהבית, שם אתה יכול באמת להתנתק מכל הדברים האלו, ושם אתה באמת יכול לעשות חשבונות, לראות מה טוב ומה לא טוב, ואיך אני מפסיק עם זה, שאתה לא מחובר ואתה מנותק. ואז לפי זה, זה מאוד מובן, מגיע, לוסי תלובוי, השם מתחיל לתת שכר לעם ישראל, ואז התחילו הגויים, מה איתנו? איך באמת עם ישראל הצליחו? אז השם יגיד להם, קודם כל משיתו הרבה ערב שבת, אי אפשר לקבל שכר. אבל בכל זאת, מה שם אומר להם סוד, להם היה סוכה. בסוכה עשו את כל החישובים האלו. יש רעיון של סוכה, בסוכה בן אדם יש לו את הזמן, הוא מתנתק מכל הגשמיות, הוא מתנתק מהבית, ואז עושה חישובים, ואז בעצם בסייעתא דשמיא, הוא כשהוא מנותק יכול לקבל קבלות, ואז בעזרת השם, אחרי 7 ימים שהוא באמת חי איתו, אז באמת בתוך השנה מתחיל אחרת לגמרי, אז בסייעתא דשמיא הוא ממשיך את השנה הזאת, ואז כל השנה מחדש יש דברים חדשים שהוא קיבל על עצמו. זה מה שרבן שם אומר להם, שזה הסייעתא דשמיא של הסוכה. ואז זה בעצם רבן שם אומר להם, אותו דבר כלפיכם, אתם רוצים, בוא, ניתן לכם מצווה קלה, שזה הסוכה, שבעצם על ידי זה תהיו מנותקים, בוא נראה אתכם. זה מה שהם רוצים, אז בוא נראה איך אתם יכולים לעשות את זה. ואז מה קורה? באו הקודש ברוך הוא מועצת חכמים ונתיקו. זה הניסיונס שבאמת יש לנו גם. אבל אנחנו, כשיש לנו ניסיונס, מנסים לקבל. מנסים לקבל, כמו שדיברנו מקודם. שרבו ישם נותן לך כסף, לפי הכסף שקיבלת, תנסה להתמודד עם זה. זה מה שהגימור אומר, כי מיני בן היהודי להגוי, שהוא גם יוצא מהסוכה, אבל הוא נכנע, הוא באמת יוצא, אבל הוא נכנע. הגוי יוצא ובועט, היהודי לא בועט, מה נפקי מיני? המין שליימס הזה, שרבו ישם לא רוצה, ואני נשאר באותו שמחה, זה זמן שמחוסייני, אין נפקי מיני. אם אני צריך, ואם חברכו לי ליורד גשמים, אז גם יוצאים, אבל יוצאים במין אחנוע,
המושג הזה של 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 בחינה של שמחה זה מין של בסנפה שלא קשור למצב. אתה בעצם עושה את הרוצן של השם, ואם השם לא רוצה לתת לך ואין לך כסף, אז הוא לא רוצה, אז לא רוצה. מה קשור לרגש שיש לך? זה הנפקים בין יהודי לגוי. הגוי בועט, אם יש סוכה והוא קיבל סוכה והוא לא יכול לשבת, אז זהו. אז הוא יוצא מהסוכה, בועט, והוא לא יכול לקבל. המושג של סוכה זה מין מושג כזה, לחיות בצל של רבנו שלילם, להיכנס לתוך המצווה הזאת, בכל הרמח האיברים ושסוג עידים, להיכנס במצווה ולחיות עם המצווה הזאת, להיכנס בכל דבר בתוך הרבנו שלילם. זה הרבנו שמרוצה ממני, ואני חי איתו 24 שעות. זה בעצם עבודה הכי קשה, לחיות 24 שעות עם הרבנו שלילם. וזה הבחינה של מלכיס, בראשון קיבלנו את המלכיסוי. מה זה מושג של מלכיס? שבעצם אני מסכים למה שהוא רוצה. הרבה שם רוצה ככה, יהיה ככה. אני לא מנסה להתווכח איתו. וזה בעצם הנפקי מיני, וזה מה שהסברתי לזוג הזה. שבעצם זה שהרבה שם נותן לך כסף, שאתה תחיה עם זה, תסתדר ותנסה להיכנס למה שיש לך. הוא לא רוצה לתת לך לילדים שלך, אז אין לך. הם התחתנו, וקשו מהרבה שם לילון. זה לא קשור אליך, זה לא התפקיד שלך. כשבואי שם רוצה לתת לך, לתת להם, אז הוא ייתן לך. ואם הוא לא רוצה לתת לך, אז הוא לא ייתן לך. זה לא חשור. ברגע שאתה תחיה ככה, אז בסייעתי וישמעיה, יהיה לך תמיד שמחה. וזה לא קשור. זה שאתה אומר לי שאני רוצה להרגיש טוב. להרגיש טוב, הרגשה טובה ולא קשור לאף אחד. הרגשה הטובה תלוי באיך שאתה מקבל את זה. שאתה יודע שבסייעתי וישמעיה, הרבה שם נתן לך תפקיד. והתפקיד שלך לעשות את הרוצן של השם. התפקיד שלך להשלים עם המצב. אתה יכול להתפלל, אתה יכול לבקש עוד, זה לא קשור. אבל אם הוא לא רוצה לתת לך, אם צריך וכולי לצאת מהסוכה, עם חם, כל הדברים האלו, אז צריך לצאת, אז לשים. אבל זה לא קשור. זה לא המושג של ליוות, ולהגיד אני לא מסכים, להתווכח, ולקחת הלוואות, ולעשות שטויות עם כל מיני דברים שהרבה שם לא רוצה לתת לך, זה נקרא סליחה שאני אומר, זה לא השליים של יהודי. זה המצב, הרבה שם יעזור שלכולנו יהיה שטע. אבל כמה שהוא נתן לך, וזה אתה צריך לחיות. זה מין שלווה ומין שליימס. זה הרבה שם רוצה ממך, וזה הסברתי להם. בקיצור, אולי נוסיף, הרי זה, אני מסביר מה שראיתי, ולא זה כתוב ברמייר, בעצם, הרששונה זה בעצם לקבל את המלכית. אבל בראש יש הרבה רעיונות יש לבן אדם בראש, אבל זה לא נכנס לגוף. הזמן של הסיקס, שלוקחים את הדלת מינים ומנענים את זה בכל מקום, זה מביאים את מה שקיבלנו בראש השונה ביום קודש, ומכניסים את זה בתוך הגוף. לכל מה שיש לנו בדעת, ממשיכים את זה לגוף, שזה כל המידס, שכל דבר שיש לך בראש, כדי שיהיה לך למעשה, צריך על זה הרבה הרבה עבודה, וזה הסוכה. אולי נגמור אם ראיתי בשם בסייד חם דגניזה, אחד מביא את זה מחם דגניזה, על הדרכיים, יש איזה כל מיני אופנים, אלא הוא מביא שהיה בן כפר אחד, שהיה עושה את הנינויים עם הלולב, ואמר ככה, יש לי שונים בצד זה, כמו חם בצד זה, וחם בכל הצדדים. כשהוא היה מנענע עם הלולב, אז ככה הייתי אומר, יש לו שונים בצד הזה, שונים בצד הזה, וכן בכל הצדדים. והוא מקבל השם יתברך, שהיא בשמיים ממעל, כשהוא עשה את זה למעלה, שהיא כולם למטה באדמה. זה היה המילים שהיה, בלדברכיים אומר, משם בן הכבר. ובידי, בהלוואות, יש כזה בדיחה שאדם עשה נינויים, אז הוא אמר, השם אתה יודע שיש לו בעלי חובות בצד הזה, ובצד הזה, בצד הזה, בכל מיני צדדים. וכשהוא התכוון למעלה, הוא אמר, רק הקדוש ברוך הוא, אתה לבד יודע שהוא זוכר אותם, שהם כולם, שכל הבעלי חובות האלו יהיו למטה. אבל מה המשמעות? ככה הוא מביא שהצם זרוב, הדברי חיים, היה אומר באמת שכל הכוונות האלו זה כוונות הנני עם הרי. שהרי כל עניין שנה זה לושן שינה, שבכל משך השנה ישנים מתורה עם מצוות. לזה בראש השנה הרמז, אורי ישנים מתרדמתכם, ותקיעות הם, מבחינת התעוררות לבד, בלי שום כוח הדיבור, כאחד שמאיר עצמו משנתו,
היא מתעורר וצועק, אוי אוי, בלו דיבור. שבו יום כיפור, אז הם עמידים את הדף, ויש לו חרטה לעבר, נקבל לעבר שלו יחתה, אבל הוא בלי עשייה. אז חג הסוכות, שעונים על הלב והתרגועים, אז זה על די העשייה, ממשיכים על עצמו המידות הטובות, וזה אהבה ואירה, אם השליחים המידות הרעות שנבלו בקרבו במשך השנה, זה כוונת הארי, זה כוונת בדבר בן הכבר, שהוא אומר לרבנו של עולם, שכל השונים האלו, כל המידות הרעות, הם כולם שכולם למטה באדמה. השם יעזור, שנזכה, ותיאתי דשמי בזמן הזה של שמחה, השם יעזור לנו, שנזכה באמת לעשות את רצונו, באמת לחיות איתו 24 שעות, לחיות 24 שעות במיני ביטוח, אולי נגמור עם זה, עם הגמור בסוף סיקה. הגמור בסוף סיקה אומר, הגמור אומר ממשמור, מהמשמור של, של בילגה, אז הגמור מביא שם, למה כולם, כל המשמור היה צריך לסבול בגלל הבת הזה, אז הגמור אומר, אומר הבאי, אין כדומר אינשה, שיטי דניקה, ושיקה, אוי דאבי אוי דאימה. ככה הגמור אומר, שבעצם כל הדיבורים שילד, זה משל ידיע את מה שרש אומר, מה שבא שתינוק מדבר בשוק, זה עם אום אביב או מאמו שמע. בקיצור, אז נחזור למה שאמרנו פעם, ברגע שהילדים האלו ילמדו וישמעו את זה כל היום, כל החיים ישמעו רק את המילים האלו, השם יעזור לנו לחיות עם השם, לא להסתדר עם דברים אחרים. הם ישמעו את זה, אבל גם ברחוב, איפה שהסתובבו, יזכרו שהכל תלוי בשם, ולא ינסו להסתדר לבד, כשום הזו שנזכה באמת להשלך על השם יהופכו, ויחל כלכו, שישפע, ונזכה באמת לגאולה השלימה, שזה כל המצב הזה, זה בעצם הכנה הכי גדולה, שנזכה, השם יעזור, שהשנה הזאת נזכה לעשות, לעלות לרגל בירושלים, בבית המקדש, נזכה לגאולה השלימה, במהיר בימינו אמן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.